שלום, קוראים לי ינקה שני, אבל זה לא ממש משנה. באותה מידה אתם יכולים לקרוא לי מנחם אייזנהאואר או שמופסי גנדלמן. למה? ובכן, תדמיינו שקיים חבר כנסת בכנסת כרגע שמצביע בדיוק איך שאתם באינטרנט אומרים לו להצביע. זה בעצם מה שמפלגת אתם מציעה. חברי הכנסת של אתם יהיו מחויבים להציג כל הצבעה לפני שהיא קורית בכנסת, ויש בממוצע 1,000 הצבעות בשנה, באינטרנט. אתם תצביעו באינטרנט, ולפי מה שיתקבל באותה הצבעה באינטרנט, הם יצביעו בכנסת. הרעיון של דמוקרטיה הוא שהשלטון עושה מה שהעם רוצה. אבל בתכלס המצב היום הוא לא ממש בדיוק המצב הזה. אתם בוחרים מישהו פעם ב4 שנים, ואז הוא נתון ללחצי המפלגות שלהם. קבלני קולות, בעלי ההון, לוביסטים. אין מושג למה עשיתי 4 ככה, זה נורא מוזר, ככה עושים 4 בדרך כלל. מה הסיכוי שבמהלך 1,000 הצבעות הנציג שלכם יעשה את מה שהוא באמת הבטיח לעשות? בימים הקרובים נשים לב עד כמה הרעיון הזה פופולרי על ידיכם. כמה שיותר לייקים שנקבל לעמוד הזה, כאן, של אתם, בעצם נבין ונפרש אותם כהבעת תמיכה, וננסה לגייס כספים, שאגב את כולם יהיה אפשר לראות בגוגל דוקימנטס, כי תהיה שקיפות מלאה. וננסה להרים את המפלגה הזו שבאמת תרוץ לכנסת הקרובה. גם אם לא נצליח להכניס אנשים לכנסת הקרובה, אני בטוח שנגרום ונסייע לאנשים להבין עד כמה היכולות כבר היום הן קיימות בשביל לגרום לשלטון לעשות את מה שהעם באמת רוצה. אז אתם שואלים מה הדעות שלי בנושא כלכלה, הפרדת דת ומדינה, לגליזציה, נישואים אזרחיים? ובכן, הדעות שלי בכלל לא משנות. כי הדעות שלי בכנסת הן הדעות שלכם.